גם לכולם חברים, כאן איתכם ינון מפסגות, ברוכים הבאים ללימוד משחות תוך יומי. כרגיל מה שנעשה היום, אנחנו כמה דקות לאחר הפתיחה, אנחנו נראה משחר תוך יומי, ולאחר מכן אני אעלה את ההקלטה. אז יש מניה בשם סייב, שפותחת מעל 10% היום, היא מחזור לא רע. לכן אני רוצה לתפוס אותה, במידה והיא תפרוץ את ההיי שלה. אני שם פה הוראה עתידית. מעל הגבוה. על מנת לתפוס כאן את הפריצה. מניה הזו פותחת היום בגאפ מאוד חזק כלפי מעלה. לאחר שפתחה בגאפ בצורה ריברסל, תקנה, אפשר היה לקנות אותה גם בסיום של התיקון, ואפשר גם בפריצה. ישנם סוחרים שהולכים על הריברסל, ישנם סוחרים שהולכים על הפריצה, במקרה שלנו היום, אני הולך על כיוון של הפריצה. צריך טיפה להמתין, לראות מה המניה תעשה. נותנת לה טיפה אוויר. הנה זה מתחיל, הנה זה מתחיל. יש מחזור לא רע עכשיו, נכנסו פה יחסית די קונים. זה למעשה הפריצה שרציתי לראות. עכשיו כנראה צריכים להגיע הקונים שרוצים לראות את הסגירה מעל הפריצה. אתם רואים, זה פתאום קצת יורד, זה לא... איך אמרתי לכם פעם קודמת, זה פתאום עולה, פתאום יורד, אנשים חושבים שמסחר זה סבבה, זה חיים קשים, אתם רואים? חיים של סוחר, הם לא, אתה חושב שאתה, הנה, אתה בא לקחת את הטייק פרופיט, פתאום המניה מתהפכת נגדך, ואתה עוד לא הגעת לאחד לאחד, אז אתה צריך עוד להישאר. צריך עוד טיפה להמתין, אין מה לעשות. נכנסתי ב-17. אני יורד מתחת למחיר כניסה. עכשיו זה פוגע בממוצע ה-8. ממוצע ה-8 אמור להחזיר את זה כלפי מעלה, זה בדיוק מה שקורה. עשר סנט בפנים. איך זה נראה בגרף של דקה? בגרף של דקה זה נראה שיש פה... נראה שיש פה בדיקה של הרמה. אולי זה יסגר הדקה הזו כפטיש. אומר, בינתיים עוד מניות, אז עליבאבא גם כן יורדת חזק. לא הספיקה להשנה הקשה שהייתה לה, היא ממשיכה לרדת. 5%. CRNC יורדת, אבל שוב אין בה מחזורים. אין כאן הרבה מניות לשורט, מחזורים יפים.
פה דווקא יש ריברסל, אבל שוב, אין מחזור מי יודע מה. בסייב אנחנו עדיין בודקים את הרמה. שימו לב לעלייה החדה והנרות האדומים הם כל כך חלשים, כלומר יחסי כוחות הם לטובתי. רק שהמניה צריכה לעלות, והיא עדיין לא עושה את זה. אתם רואים פה את האדומים החלשים, זה אמור לעלות. הנה, תודה רבה. עכשיו קיבלתי את היד שרציתי. והנה אנחנו מסיימים עם 100 ו... לא, יצא לנו בסוף 90. שמים את הימים 90 דולרים, יציאה ב-25-30, 33, 15 סנט. למעשה מה שקרה, זה משהו שעלול לקרות לנו כסוחרים, אנחנו קונים בפריצה, ואז אנחנו מקבלים בדיקה של הרמה, ואז יציאה קדימה. עוד פעם, זה יצר פה איזושהי התנגדות נוספת, לכן אני לא ידעתי אם זה ייפרץ או לא ייפרץ. רואים, נכנס פה הרבה קונים, כי הם ראו שיש כאן בדיקה ויציאה קדימה. כנראה שזה ייפרץ, שוב, המניה היום עולה חזק. אבל סך הכל עשינו את שלנו. אם זה ימשיך פה ויפרוץ גם את השוטינג סטאר הזה, יהיה אפשר להיכנס לעסקה נוספת. בואו נראה עוד מניות. AFRM פתחה בצעדה חזקה כלפי מעלה, אז אנחנו צריכים למעשה לראות שהמניה תמשיך או שתתקן, אני לא יודע מה, whatever, מה שלא יהיה פה. אבל להיכנס ככה זה יחסית די קשה להיכנס למניה שהיא עולה ככה, גם אין כאן איזושהי תבנית או משהו כזה שיכולה להעיד על המשך של עליות, לכן אנחנו לא יכולים להיכנס במצב כזה. לגבי אליבאבא, אמנם היא יורדת 5%, ודווקא היא מניה שירדה באמת כל השנה, ואנחנו כן רוצים לקחת אותה לשורט. אז קודם כל, כמובן פה יש איזשהו טריגר לקחת מתחת ל-114. בנוסף, אם אני מסתכל על הגרף היומי, אז יש כאן איזושהי בעיה, שאנחנו כרגע נמצאים על סגירת גאפ, כלומר פה מבחינת סווינג, זה כניסה מאוד נוחה כביכול ללונג. אז מה לעשות פה? אני לא מבין. מצד אחד המניה יורדת 6% בגאפ דאון, אז אני צריך לקחת אותה לשורט. מצד שני, אני רואה פה סווינג שמראה לי שיש סיכוי טוב שהגיע לתמיכה, הרי שמפה אולי כן יגיעו קונים. אז בסיטואציה שכזאת צריך לדעת, לא עושים מסחר תוך יומי, בטח שלא שורט, כי יש פה הרבה סווינגרים שירצו לקנות את המניה. אז לכן כשאתם רואים מניות שפותחות בגאפים, עכשיו ראיתי את סייף בגאפ, אז אני בודק, האם אני נמצא קרוב לרמת התנגדות או לא, אתם רואים, פה אני רואה שיש לי פה גאפ לסגור, אז אני יודע שיש לה עוד אוויר לעלות בימים הקרובים. אני יודע את זה, אז אני כמובן לא סוחר בימים הקרובים, אבל לא סוחר סווינג, סוחר כרגע דייטרד, אבל אני יודע שיש לי אוויר עוד לאן לעלות, אז אני רגוע. אבל אם סתם דוגמה, הגאפ היה נניח פה, בסדר, אם הגאפ היה נניח פה, פתיחת הגאפ הייתה כאן, אז לא הייתי עושה עסקת לא. בסדר, איפה זה היה שבוע שעבר? זה מה שרציתי ללמד אתכם היום בסשן הזה. שבוע שעבר זה היה בגוגל. גוגל, אתם רואים, היה לה דוחות קטלניים, והיא פתחה בגאפ מטורף למעלה. אבל מה, הגאפ נפתח איפה? ברמת התנגדות. אז מי שעשה דייטרד או ריברסל גאפ, או קנייה בפריצה להמשך של עליות בלונגים, לא הצליח. אז הוא אומר, סליחה, עשיתי את כל מה שהיה צריך, בדקתי שהדוחות היו טובים, שהמניה פתחה בגאפ, חיכיתי לתיקון, קניתי אחרי תיקון, למה זה, או בפריצה כמו שאני עשיתי עכשיו, למה זה לא עבד לי? אז אני אומר לו, תלך לגרף היומי. אז זה היה הנקודה הלימודית שלי להיום, ונקודה הלימודית שלי להיום, מקווה שזה היה נורא לימודי עבורכם, אשמח מאוד ללייק, תודה רבה על ההקשבה, ולהתראות.